אוקיי, שלום לכולם, זה סרטון ראשון בערוץ. אנחנו נבנה דברים ונשחק משחקים. הנה, אני אראה לכם מהירות גלגל של סקייטבורד חשמלי לבנייה עצמית, ואנחנו עומדים להראות לכם איך לחבר אותו לקורקינט חשמלי. וקודם נראה לכם איך רוכבים. כפי שאתם רואים, שמים רגליים. אתם יכולים לרחוב איך שאתם רוצים, לשבת, לעשות דברים. איך שבא לכם ונוח לכם. והנה, עכשיו נראה לכם איך מחברים את הקורקינט. אוקיי, אז רגע שנייה, לפני שנראה לכם איך מחברים את הקורקינט החשמלי, אני אראה לכם איך זה מסיע. אתם רואים? אז איך זה מסיע מתחת קילו 20, אוקיי? אז בואו נראה. הנה, הוא יראה לכם, הוא יעמוד ותעמוד, תתחיל. הנה מסיע אותו, אפשר יותר מהר על זה ממש מסוכן. נכון. בואו נהפוך אותו לקורקינט חשמלי. יש לי פה קרש מוכן של כמה ברגים כבר. אתם רואים, אם אתם בניתם ואתם רוצים להוסיף את הסקייטבורד, אנחנו לא המצאנו. אם אתם רוצים שנראה לכם איך בונים, תגיעו ליותר מ-100 צפיות או יותר מ-100 סאבים, ונראה לכם איך בונים סקייטבורד חשמלי. אוקיי, דבר ראשון, כדי לחזק את זה ולהתחיל לבנות, אתם ניתי איפה המברגה? אוקיי, לוקחים בורג, תחזיק את זה, מברגה. אתם צריכים לכוון על מקום. זה המנוע בעצם. הנה, אל תזיז, זה מברגה כזאתי. אם אתם רוצים להעתיק ממנו, זאת המברגה הכי מהירה. לא אומרים להעתיק, אומרים להכין פעם. אוקיי, הידקנו את הראשון, עכשיו גם את השני. נעשה. וכל הקטע שאתם מושכים בחבל, טיפה אפילו, זה מוסיע את הסקייט. טיפה. אנחנו בהתחלה עשינו בלי החבל, כי זה לא ידענו איך לרחוב, כאילו, באמת. ואם אתם רוצים לבנות את הסקייטבורד הזה מהיוטיוב, לראות מהיוטיוב. כן, איך בונים. אם אתם רוצים לדעת איך בונים 100 סאבים או מעל 100 צפיות ונפרק הכל, נראה לכם מחדש עם עצירות. אוקיי, אז עכשיו תסתכלו. מה שאנחנו רואים פה זה הכל של אופניים. גלגל אופניים, שרשרת אופניים, גלגל שיניים. כל זה של אופניים, כל החלק של המנוע כאילו של אופניים. הכל. כל החלק שהמנוע מסובב. הנה, פה זה המברגה, זה בעצם סובב. ופה הנה המקום ליד, ואנחנו מושכים בחבל וזה מסיע. אוקיי, פה עוד להוציא את הסוללה. רגע, זה קצת קשה, פשוט אני צריך למשוך חזק כדי להוציא סוללה. אני מציע לכם לקנות מברגה לא יקרה, אתם לא צריכים להשקיע. זה עלה 200 שקל ועם מברגה. זה עלה 109. לא צריכים להשקיע בזה כל כך. יש כזאת שעולה 200 שקל, אבל קטנה. תנו את הגדולות לזה. כן, באמת. בואו תראו את הרמות הכי טובות. הנה, אלה הרמות. יש לנו 101, פשוט אני לא יכולה להראות לכם. תעשה ככה ניתן, ככה תמשוך אחורה. רגע, אני רק עוזר.
לא, אחורה. קדימה, אתה תמשוך קדימה, אז קדימה, ניקי. הנה כבר שמנו את זה ואת העמוד. זה עמוד של קורקינט חשמלי. אחורה. כפי שאתם רואים, זה כבר קורקינט. פה לקחנו פשוט קרע שווה, חיברנו לו ידית, שאז ככה אתה עומד ומחזיק. ופה תכננו לחבר לו מתן מהיוטיוב, מתן נייד שבנו. וזה... לא בטוח שנחבר לו מתן נייד. כן. חשבנו שנחבר לו מתן. אז הכי טוב את הברגים הכסופים, ואם לא גיליתם ולא ראיתם, אז מה בדיוק מסיע את הסקייטבורד? זה הגלגל אופניים, ואם לא ראיתם אז תסתכלו רגע, אני אראה לכם מה יש מתחת. הנה, רגע, בואו נראה גלגלי סקייטבורד. אתם רואים? הכל גם. רגע. הנה רואים את זה גם זהו. ועכשיו שחיברנו את הכל, את הכל, קורקינט חשמלי. והנה, בואו. עכשיו בואו נראה לכם. ברור שאני אראה לכם דוגמה. בואו רק נהפוך אותו, כי אז נתקע בקיר. לא, בסדר. אז בואו. אל תצאו מהסרטון. חבל לצאת מהסרטון באמצע, אתם מפסידים. מהסבים, מהצפיות, נראה לכם איך בונים את הקורקינט ואת הסקייטבורד, אבל אתם צריכים לא לצאת מהסרטון הזה, אם אתם רוצים להקשיב לנו לסוף הרעיון. וטוב, קורקינט חשמלי וסקייטבורד. עכשיו נראה לכם איך זה מסיע מתחת לגיל, מתחת טוב, לא משנה, יאללה.